במנהרה בשבי, מבוהלת, מישירה עיניים עצובות למצלמה, תועדה אגם גולדשטיין אלמוג יום לאחר שנחטפה עם אמא ואחיה מביתם שבכפר עזה, יום לאחר שאביה נדב ואחותה הגדולה ים נרצחו. לצד התמונות מתוך שלל שנאסף על ידי צהל, היא כתבה בפוסט היום, בעיניים עייפות מבוהלות שיום לפני ראו את הנורא מכל ומפחדות ממה שעוד יראו. בתאריך הזה, בשנה שעברה, לא ידעתי שעוד 3 שבועות אשתחרר. לא ידעתי אם בכלל לשרוד. על החטופים היא כותבת, הסתכלתי לכם בעיניים ולא ידעתי שזה ייקח כל כך הרבה זמן. איך נוכל עוד להסתכל לכם בעיניים? אנחנו נלחמים במשך 394 ימים על החיים של אהובנו, על יקירנו. אנחנו רוצים לדעת שכל מי שעוסק בדבר הזה, בדבר הקדוש הזה, עושה כל מה שצריך כדי להחזיר אותם הביתה ולא חס וחלילה לחבל. כבר 394 ימים בני משפחות החטופים והחטופות מנהלים מאבק קשה מנסו להחזרת יקיריהם, אלא שבסוף השבוע האחרון הפרסומים על אודות שימוש פסול לכאורה במסמכים ביטחוניים סודיים במשרד ראש הממשלה מדירים שינה מעיניהם. הספינים האלה כל הזמן שעולים, חוזרים, שווים, רואים שכל הזמן הופכים לנו את הבטן גורמים לעוד פגיעה באמון שלנו, בממשלה, במקבלי ההחלטות, בראש הממשלה. עוד רב הנסתר על הגלוי, ופרטי הפרשה עדיין מתבררים, כשבזמן הזה משפחות החטופים יודעות שמבחינתן, במרכז הפרשה, גורלם של החטופים והחטופות. אני לא רוצה לחשוב בכלל מה היה, מה קרה מאז שהמסמכים האלה הודלפו, ואני לא יודעת במהלך הזמן הזה כמה חטופים שימו בחייהם בזמן ש... כאן אצלנו מתקשקשים עם מסמכים והדלפות ויועצים ודוברים ובתי משפט. היום הצטרפו המשפחות לעתירה לבית המשפט להסיר את צו איסור הפרסום מעל הפרשה כדי להבין אותה לעומקה ולהבין אם נעשה שימוש פסול בחומר מודיעיני סודי כדי להשפיע על דעת הקהל בישראל. אני סומך על בית המשפט שישמע אותנו ויקבע שבעצם מה נכון ומה לא נכון לעשות. בלתי נתפס שבימים שבהם כל הכוחות שלהם מושקעים במאבק להשבת החטופים מהשבי ובגיוס תמיכה ציבורית, משפחות נוכחות לדעת שייתכן שנעשה שימוש מניפולטיבי במידע לכאורה כדי למסמס עסקה לשחרור יקיריהן. אני לא רוצה לחשוב מה מתן לו הוא רואה היום טלוויזיה והוא רואה שמדינת ישראל מתנהלת כרגע בתוכה שערה. זה נורא, זה נורא לחשוב על דבר כזה שאנחנו בכלל צריכים להתמודד איתו. משמע שלשכת רוהם והשלוחות שלה הם לא כנים עם משפחות החטופים בנוגע לכוונה האמיתית שלהם להחזיר את החטופים הביתה ולסיים את המלחמה.